אנחנו ננצל את הזמן בלוקיישן לחזרות. אני מאוד רוצה שנעבוד אחד עם השני, לעזור בטקסטים כדי שנגיע שם לרמות הגבוהות. כאילו אנחנו מגיעים ללוקיישן שאנחנו לא מספיק מכירים אותו. אתה עושה חזרה בלוקיישן, אתה אפשר לומד את הכל. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים טרום בכורה של הסרט דמדומי זריחה. כל פעם שאנחנו עובדים הם יהיו שם. וזה המון עבודה, ואני מאמין שכאילו ככל שהזמן יעבור הם יהיו כבר יותר עייפים, או פחות או יותר את החמש דקות, שלוש דקות שלא, תשתדלו כאילו, אתם באמצע הקרנה, יש סרט על המסך, סרט שהוא כאילו משתדל גם לרגש אתכם. לא, אני סומך על כל אחד מכם שזה יקרה. אנחנו ננצל את הזמן בלוקיישן לחזרות. אני מאוד רוצה שנעבוד אחד עם השני, לעזור בטקסטים כדי שנגיע שם לרמות הגבוהות. כאילו אנחנו מגיעים ללוקיישן שאנחנו לא מספיק מכירים אותו. אתה עושה חזרה בלוקיישן, אתה אפשר לומד את הכל. אתה יודע איפה הדברים שלך, איפה זה, אתה שולט בחלל וזה מרחיק. שבוע ברס אבו גלום, לא ישנתי כלום. תספר סיפור מהסבתא. לא, אני עכשיו שותה הרבה, אני הפסקתי עם זה, אני עכשיו באלכוהול. אם היה, הייתי לוקח, יש לך, אז תגלגל לי, נו, אז תשים לי. אני מכיר את השטויות האלה, דסי.